כשמתחילים לעקוב ויודעים איך האנשים האלה חיו, איך הייתה בנויה המשפחה, איזה מאמצים הם עשו כדי להתקיים, ואחר כך גם כיצד המחתרת הזאת צומחת, ואיזה מאמצים נעשים מבחינה ציבורית כדי לקיים את את האנושי בהם באותו זמן. אז היהודים האלה הם לא איזה דבר לגמרי מושג של מיליונים. מיליונים שלהם נם שהושמדו. הם הופכים לאנשים חיים, כמונו וכמו שאנשים חיים, אולי אנשים שמבחינה מוסרית ומבחינת הנאמנות לעברם ומבחינת נאמנות עולים הרבה על אנשים שחיים בחברה של שפע ושל אפשרויות ושל פתוחה כזאת, ואז גם מבינים את זה מה שקרה. העוול הזה שנעשה, החטא האנושי הזה, מקבל ממדים נכונים רק אם אנחנו פוגשים את היהודים האלה, אנחנו יודעים עליהם, ואנחנו עוקבים. זה נותן לנו הדבר.